רוני, האם את מוכנה לקחת את אבישי, טייב, צבי כבעליך האוהב עד המוות? האם את מוכנה? אבישי, האם אתה מוכן לקחת את רוני באושר, בחולי, בעצב ובבכי כאשתך לתמיד? אין לי ברירה. האם אתה מוכן לעשות את זה? אין לי ברירה. אתה בטוח שאתה מוכן לעשות את זה? אני לא בטוח. תמשיך, לפני שאני מתחרט. אוקיי, אני מכריז בזאת. מאור הטבעת. כזוג חדש במדינת ישראל. תשמור את הכוס! תשמעו קצת, לא? נכון. לא מאמין שזה קורה לי. מה אתה חושב עליי? שמע, טייב, זה התחתן? אין! דווקא חמור לך, התרגשתי, יאללה.